אז בואו נתן לכם את זה כמו שאתם רגילים. הנה, מבט למצלמה עם הפרומטר, ועכשיו 60 שניות על רופאים. אקשן! רק רופאים יודעים עד כמה גוף האדם זה דבר דוחה. רק רופאים מורשים להכניס את הידיים שלהם לתוך בן אדם ישן. רק רופאים מסוגלים להסיר גידול סרטני בגודל מילימטר, אבל לא מצליחים לכתוב בכתב ברור. רק רופאים מתפעסים שמטופל שלהם מת כי הם יחטפו מכות מבני המשפחה. רק רופאים יכולים לחטט לך בתחת ואחר כך להתנסה על החיות. רק רופאים מבקשים לך להשתעל בזמן שהם משחקים לך באשכים. רק רופאים יכולים להחזיק במשרד שלד אנושי בלי שזה יהיה מטריד. רק רופאי נשים הופכים את הסטייה שלהם למקצוע מכובד. רק רופאים חושבים שהפרשה בקטריאלית זה נושא שיחה לגיטימי בדייט. רק רופאים מתבססים על מחקרים מדעיים מורכבים כדי לדפוק לי בסוף על הרגל עם פטיש. רק רופאים מבזבזים 7 שנים מהחיים שלהם כדי להגשים חלום של אמא שאין לה דמיון מפותח. רק רופאי שיניים חושבים שהם רופאים. רק רופאים אלטרנטיביים מאמינים ברפואה אלטרנטיבית. רק רופאים ערבים יכולים להחזיק סכין בלי שינטרלו אותם. רק רופאים מפונים לחדר מיון אחרי שתקף אותם מטופל בחדר מיון. רק רופאים אלטרנטיביים מנסים לרפא סרטן בעזרת פעמונים. טינג! רק רופאים חייבים להישבע שהם לא יפגעו באף אחד. למה רק הם? רק לרופאים מהאנטומיה... מהאנטומיה של גרי יש זמן לחיי מין. כן. שאר הרופאים פשוט עייפים מדי. אני חושב שיש להם חיי מין, אבל הם פשוט חסרי... חיים כזה. לא חיי מין, זה מין. כאילו מין כזה. נראה לי.